עכשיו ליד בנק איגוד בהרצליה, הלכים ישירות מהמושב. כתובת, כתובת. סוקולוב 40 הרצליה. ביקורת לקוח סמוי. ציון 10 מ-10 לפרחי המושב. שם קניתי את הזר היפה הזה, ענק, ב-50 שקל, עבור יום שישי, ערב שבת, לאשתי אהובתי. שיהיה לכם רק טוב, יישר כוח, תשלח לי וואטסאפ, ואני אשלח לך את הקישור לסרט. תודה, מותק, אני אביא לך בו. נראה לי שאתה כמוניות, תפתחו ביותר.